מהן המילים אם לא שתיקה, תמיד נוסעים איתן לארץ רחוקה. כן, מגדל נופל, הגשר הוא חבר לעוד קשרים, אותם אתה עובר לשם. מהן המילים אם לא שתיקה, תמיד נוסעים איתן לארץ רחוקה. אל מגדל נופל, הגשר הוא חבר לעוד קשרים, אותם אתה עובר לשם. מה הם הקשרים אם לא עכשיו, עכשיו ועוד עכשיו, וזמן הולך בשב על עקבותיו. מה הם הקשרים אם לא עכשיו, עכשיו ועוד עכשיו, וזמן הולך בשב על עקבותיו. מהו הסיפור בילקותך, מעט מחר, מעט היום וילדותך. אני מביט אפר ויהלום, זה מתפורר וזה מבריק פתאום באור. מה הן המילים אם לא לזכור, אתמול ועוד אתמול, הזמן שיעבור איתך. מה הן המילים אם לא לזכור, תמיד הולכת לפניך שתיקתך.
Thank you.
Thank you.
תגידו,
ילך. או שלא, מה את אומרת? ללכת או לא? הכל בסדר? כן. לא, לא יודעת. זה נשמע לי מוכר לך. אתה מתכוון אליי במקרה? אני לא מדהים. טוב, אני מניח שלא תזריק לי קצת מנוחה. מנוחה ומשהו לאכול. הם לא מבינים. אני פשוט לא מצליחה להחליט בקשר לשום דבר. אני לא מצליחה להחליט מה לאכול. אני לא מצליחה להחליט אם לעמוד או לשבת. אני אפילו לא מצליחה להחליט את האנרגיה שנה הבאה. ואני כל הזמן מצליחה להחליט החלטות מה זה חשובות, כמו מה ללבוש בבוקר. וכל פעם שאני מחליטה משהו, מישהו בא ומשנה את דעתי. ואני משתנה את מה זה בקלות.
Thank you.
של אנשי הפח. הם לא שומעו על שכחנו
משהו, זה בטוח. זהו זה, הבעיה היא מבפנים. אמרתי מבפנים. היא שוב הצליחה לעבוד עלינו, אבל אל דאגה, אני מצאתי פתרון. באמת? מה? וואי, את פשוט גאון. כן, נו, אדירה, אבל גאון. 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 די כבר, צאו לעבודה. למה תמיד אנחנו? למה היא לא יכולה לעשות שום דבר בעצמה? חצופה, נכון שהיא חצופה? כן, היא ממש חצופה. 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 דורתי, מה נתתם להם? מסתבר לבד. דורתי.
יש לך מזל שיש לך אותי, ואת השעון הזה, ואותך. את יודעת, את מכירה את עצמך הרבה יותר טוב ממה שאת חושבת. תודה, אבל איך את ממשיכה מכאן? לדעתי צריך ללכת לשם, אתה היה כאן כל הזמן? כן, לא היה מספיק להניץ. איך אף אחד לא ראה את זה קודם? אין טעם לחפש אשמים לראותי. או, זה בחור כלבבי. תגיד, אתה מחפש אולי כלב? אני יודע להיות גם כלב מחייה. אני הולך הרבה זמן עם מישהי עיוורת. מצחיק, טוב. העיקר שאפשר להמשיך, בואו. בהצלחה! סליחה,
לא, זה בגללכם. אנחנו ממש מצטערים, זה לא היה בכוונה. הנה, תוך שנייה נתקן אותה. אל תגידי. היי, תירגעי. בוא, רגע, תיקחו אותה ממני. תחזיר את הקטע שלי מיד. אל תירגעי, זה בדיוק מה שיעשה. הוא מעולה. את לא טוב? בחיים אני לא מחזיר לה את זה. עד שנכנס לי משהו לפה, ככה אני אבטר עליו. איזה, תכניס את זה לפה שלו, את החיים שלו מגיע לי יותר בראש. מה רבי קצת רוק? זה אפילו עושה עיצוב יפה לשיער, תראי. סליחה, מה הקטע עם הקדר? את כאילו התחפשת למלכה? מה עכשיו פורים? איך פשפשתי את פורים? למה אני אתחפש? שנה שעברה התחפשתי ל... חלילה! מה? עכשיו לא פורים. אז מה עכשיו? עכשיו שום דבר. עכשיו ממש לא שום דבר. אתם פגשתם אותי? זה כבר אירוע חלקי? כי אני הרי הכי מקבלת, הכי מחשבת, מה לא? ברור שכן. זה לא סוף סלפי. אם סלפי זה מאכל, אז אנחנו רוצים. תקשיב, אני הבנתי את הקטע שלך. את חושבת שאם את שמה על עצמך כתר, זה עושה אותך מישהי חשובה? ברור. את טועה. בואו, ממשיכים. תשארו איתי, אני הכי מקובלת, הכי נחשבת. מה, אתם לא רוצות להיות הכי מקובלות, הכי נחשבות? לא. אולי נשאר רק קצת? כן, תמיד רוצה להשאירו אותי קצת אחרי... קצת בעייתי עם כל הכה שלך. למה את לא יודעת להישאר? את לא רוצה להיות הכי מקובלת, הכי נחשבת? משהו פה נפלו לך משקפיים? לא, אני רואה טוב מאוד, אבל... תקשיבו, יש לך בעיה רצינית. לי? כן, שימי לב. למרות הכתר הזה שלך, אנחנו הולכים ממך. ואת יכולה להישאר כאן ולמלוך על... על אף אחד בעצם. בואו, תמשיכי. חכו, חכו רגע, חכו בבקשה. מי זו? זאת אני? גם אני זה אני. אז? טוב, טוב, זה טעים לי מקודם. פשוט לא זיהיתי אותה בלי הכתר. תקשיבי, יש משהו רע שם. אני הרי תמיד בסוף נשארת לבד, ונמאסתי. אפשר לה לעבור אתכם? אולי ש... נראה לי שכן. לאן אתם הולכים בכלל? נמצא משהו שיעבור לנו. קוסם. קוסם? כן, משהו כזה. בשביל מה? אני צריכה דרך משלי. תכני לה צריכה מוג'ירה, ופחי צריכה אכפתיות. מהכלב? הוא? זה כבר לא מצחיק. הוא חבר טוב של מלווה אותי. באמת? נעים מאוד, אני חבר שלה. אז את באה איתנו? בשביל מה? מה אני צריכה קוסם? אני הרי מושלת. מרגע אמרת. נכון, כן, זה מרגל. אז אולי זה מה שאת צריכה מהקוסם. מה? קצת צניעות וענבה. אבל מה שכולם שווים. להיות עצמך, בלי כל מיני אותך קוסות. זה כך הרבה. יש כזה משהו. אז תבוא איתנו, וגם לך הקוסם יעזור. זה לא באמת, סליחה. זה רק זה. הביטחון נמצא במה שבפנים. מכירה פח לא רחוק מכאן אם את רוצה. תודה רבה. אני פעם לא הייתי מצליחה להחליט בקשר לשום דבר. אבל אז... Thank you.
מנהל סופות. לא כל כך מהר, יש לי מסך קצר מדור אותי. בוא נשמע. טוב, אז אני יכול פנימי הטוב של דורותי. מודיע לכם בזאת, שהחל מיום זה. טוב, בקיצור אתם עושים אותו. אנחנו לא עושים כל כך מהר. אתם כן? אנחנו לא. אתם כן? לא. כן? לא. אפשר להציע הצעה? כן. למה שאני לא מתקרב במבחן המציאות? מה? כן. נחכה ונראה מה יקרה, ומי שמפסיד עוזב לתמיד. אני מסכים, אבל הסכם זה הסכם, כן? כן! קדימה, איתה עוד אחרון. Thank you.
לכם. יודעת מה? אני מתפטרת. גם אני! כן? ומה תעשו בדיוק? אנחנו נעשה הסבה. כן, הסבה למכשפות, יש קורס כזה. הסבה למה בדיוק לאחר פחמניות? כן, למשל. מה זה עכשיו פחמניות? אין לי מושג. מה קרה לכם? בגלל את דרך הקטרה ככה אתם מבטרות? יהיו עוד הרבה ילדות אחרות. חשבתי שאנחנו לא היו צלחות. כן, אבל יש לכם פוטנציאל. נכון, יש לנו. מה זה פוטנציאל? פוטנציאל זה אומר שזה אפשרי, שזה יכול לקרות. שמעתי שאתם רוצות לעשות הסבה, אז יש לי אחד עם עצמכם. הם הולכות איתי עכשיו. מה? שלא תעזו. אין לך השפעה עלינו יותר. שדורי לנו מסתם מחשבות? למלאכיות של צ'רלי. מי זה צ'רלי? נעים מאוד.
זה באמת
יודעת, כל הטכנולוגיה של היום וזה, דווקא חשבתי אולי תפתחי פייסבוק, טווייטר, או שלא קוראים לזה היום. אבל קודם אני חובה דברה, אז מה את אומרת שאני אלך להזמין קודם פיצה, ואז תפתחי לי? סבבה? אחלה, אז אני הולכת להזמין. ביי, תוקה! ביי! סבתא שלי פה עכשיו, אני לא אוהב שקולה. סבתא שלך? מה שאתה אומרת שאני סבתא שלך? היא מזמחת סבתא סורכת. אתם לא חייבים לזלזל בכל דבר, זה סבתא שלי. אוקיי. אבל יש פיצה, רוצה להישאר? ברור. מישהו פה הזמין פיצה? המורה. דורית חמודה, אני באתי לדבר איתך, אז הבאתי מהשליח את הפיצה. הידעתם שגם פיצה אפשר ללמוד? חמש חברות קנו פיצה. איך הם יחלקו אותה לחמישה חלקים שווים? המורה, אני יודעת שחיפשתי בזמן האחרון, ואני מבטיחה להשתפר. אבל אפשר אולי שנתחיל ממחר בבוקר? רוצה להישאר? יש פיצה. בשמחה. האמת, לא נראה לי זה ממש מתחלק.